סויטי דף חוב זין דרשי פצחון בעזר השם דילצת שורף ונפריר דקבלת. עומר שמואל, איסו אודום סיבס אוף אמן שצוחסנו מיטה דומו, ווסידוס דומו זוקטרשי, נתענס ונתברס בפי קויל על רד נופיר, אז איז מנאף. ורשי איז מציין, אז דומו פרמיש מן צדור אמירת, וניש דווקא לגנאי, איך מירת גוטה זה החוף המנשן, אז איבי לושן קיידיש קלס, איזה יחדו, אמירת אופיר הסך, הקופונים דור רטמן, אז מירת אופיר, נשקין גוטה זך, אז היא מזנה, ואל איסו, באז דומו, התוך תופן הזה הנה, זו לא נבסה נשחסנום. אז אם את זה נשפטר, מי תעשה זוגן, הבא דה בסה בידה נשט. נור, תסירה במיוטו, את אומר, טרף, נור, אין איפה ניצווי, איז בסה רדומו, וי הבאז דומו. ועושי די בסה קייט, שזו, די דומה עליהם, בואו, מיטי פוקשירו. זה יעלה נגיבור נגיבור, פונה כושר אלתר, וזו דיבאז דומו, איזה אפשר בו מטיפו פסולו. אפילו דידומו איזה פנוי או נשכני שסיש, או ברפשר ברגע זה מזנה, איזה את מזנה מטה גוי, או נאותוכתר איזה תוכתר פונה גוי, איתה כמימק חסנו מטיר, או בזיס פוגום. עוד הנוכר גר, זה מזנה גם את הממזר, אידי תוכתר זה ממזרס, פלאפרי, בסה צוחסנו מדידומו, וניש מדיבאז דומו. ורבי יוחנן מפקרת, תומר כן אורי נפוני בעיני. איז איסו דום באז דומו ואל איסו דומו. שזו די באז דומו אוי מדס בחז קסקשרס וזימותה לביילו. מנשחוי ששוטי פופסולו, שמות מזענה מתאגוי, צומיתה ממזו, אבל רוב זה נקושרי. איך תום הזה איש אסיש, אופ מנשמר מזענה מתאנדרי, אבל רוי בילו איסח הרבל ומסתום איזה גיבון גיבון פונדמן. וזו די דומו איז אינו אוי מדס בחז קסקשרס ווסמינט. ברגל מראה תופיר עזיז המנה אפס, ארד חסנו מתיר, שפטר צימן מזן איזה נתחתו, ונרד נשוויסן, עוד בלייבן להם מתיר, ונלב מתיר. באיסו, פרפה, איזבס עצו חסנו, בדיתוך תאוניש מתיר עלין. מי ספפי דגימור הקשה, ופרבי יכונו, פנאופי נברייסה, נויסה אודום דומו. עומר רובה ותיסברה נויסה לכתחילה, עבדה לכתחילה ניש כדאי, איזה מזן נתחתו, ארס מות גירת, רבי יכונו מצמון, ומפרט מז בגיבל. המטרף נשתה פסנדרש נורדי צווי, איז בסר די, צו בסר די, או בנויסה לכתחילה, אבל אין נשת, איז בעל כורחו כדיברה איסיז משובש. דאף ספרכתן, בוא נעשה ספרכתן, אלוהים, נוסו, אדומו, איז עמות עצבליים בטיול, הדאף נשחוי ששן איזה מזן לתחתוב. איז ברגע, דאף סייבר פנטפרן, ודיברה איסיז נשת, גריכתי נשת נגיבון. כסתך את פרכת נוח הזך, נינה מבאז דומו, אז וייטר, אז תומר נוסו, באז דומו, כאן הבליים מתיר, ואז זאת החס קסקה אשרס, או בנישת הלך התחילה, הקופונים, ומישקין קשה, פרבי רחונון, ועמדה פרכת, נלו איסו אודום, באז דומו. ואין חסף אותו איזה גמורה, איסו אודום, באז דומו, ועל איסו דומו, אז איבי רבי רחונות גזוקת. דטון הרב תחליפה בר מערובה, כמיד הרב הבור. אישו מזנו, בונאו קשירים. ועל רויב באילו איסאח הרבל, ממילא איזה באז דומו, איזה קשיירו. זאת החזוק הזה גיבור גמור בקשרס, איזבס הצוחסנו מתיר, ונטלב מתיר וחד ביתר, וניש חסנו מתה דומו, ואוזי מקלקל תחתוב, ונשפטר, תבלי מלם מתיר נורדם, מזן את התחתוב, ותניש ויסן. בואי רב אמרו, מרזוג הרויב באילו איסאח הרבל, ואיזה אין אויסו פרוצה ביויסו. מהו? ירקין אז אני כושר? עוד המרזוג נן? ברגע זיזפרוצה ביויסו, דף וחוי שאפיר הקינדר, אז אני ממזהירים לנפנת צוויתן. למה יש אדם מחליק יש מסך תנידה, ואין איזה איש הולך מסרבה בדרך כלל. איזה ליבל מנדומר, אין איש המסברס אלו סומוך לבסטום. לא הייתי בו אלוך. אבל דלו יודע בעל, ונידר וסטו, ועושתו כפר דה בדרך כלל וצח מסבר, ולא מינטר לו, אין דם טוג, צועחתי גם בפרושטר דם טוג, זה נשמע זן זן. הוא נשמע סבא זן מתעמם זו. איזה ניז לא ידעם בפיש הפרוצה ביויסה דף מחוש שאין צודיקין, אז אני ממזהירים. קיטי בוי לא חלי בן אמן דומה, אין איש המסברס אלו סומוך לטבילוסו, ביועם הטבילה צוף מורג מי. כי מדי עוד הבור, ואיסטר ונציגי טייבל תזדמה נטור אמנטר לו אגיטי רחטינג דם טוגות, ממילא נשתו כרשה שפירי קינדר, או ידיל מקים נפרוצה ביויסה לא יקנר נשתחטינגם, זה אנטלייפ פונם פיסוים, תיקו יגבלים מהסופק, אלא מה יש יגבלים מהסופק, פאפרוצה ביויסר, צומיקן טוי לזין, אז רואי בי לסך הרבה, לא נקינו את הנקושר, עוד המיקנישט. ווס המגלנט ואילו שבזר וכולו, או מגלנט המחליק הסתנקה מתרבייסי, ווס פויל טו ודרכינו יפום בזן. לא התחרחום עם פויל טסנור, צו מאפסה זנר כסובה, לא התרבייסי, כן עושה חד פויל, אז ונמן תרויס גם פון תפיסה, כנר, דור דם כינוי, שפטר גוון הסתירה, כנר, מאשקה זין. מנימור הברייסה ודורטן זאת מזרת טיימים, תונו רבונו.
די פרשי יפצחון, איש, מה אתה מודלים מה? איש, איש, לרבויס, איש אס חרש, ואיש אס שויטה, ואיש אס שיעמום, תימוי לב, ושואל ארבעה למדינה סיים, מה נשתודו, אז יחוץ לאורץ, ושואל חובש בבייס הסורים, מודמני נשתודו, צו מכאן הזין, תור מזאת הזה הפרוצו, איש הבזן מכאנים להן, לפויס לון מקסוב אוסון. יוכל אף להשקויסון, אז יקן אוף תונכת, אז תומש פטר גוון אסתירה את בזן גיינו מאשכזיין, תעמוד לא ימר ואיבי או איש אסי אשתוי, אדמן אין אשתו, איז בזן כנר נשברנגן צו שוי סזיין. אבי איסי אימר, דרכינו איפון בזן פועל תכת אף להשקויסו. אינו חנם אשתי את כלוב איבי איש אסי אשתוי, נוסי בייצ זוג ולכשייצא בא אל הבייס האסורים ישכנו. די מחלקס מגעת למעשה, הנה מישנה, במייקו מפליגה. רבונו סברה בינן וקיני ואיבי. שתיתי פוסיק עד הבעליס וקיני אס אישטוי, אין קומוניקו פוסיק שתית ואיבי או איש אס אישטוי. הזדף מנובם, הדר ועושות מקני גוון, ערבת ברינגן. ומילה אז בזנות מקני גוון, אז בזנות עלי כן נשברינגן, שתית איבי או איש אס אישטוי, ונדמן כאן איך נשברינגן ולא נשמע קני גוון. איי, בקינו שתית איכת אס אישטוי, ומשמע נורא כמקני זין, עובדי מידע קלורי ריבוי, איש איש. או ברוף איבי נשתו כניש איש, וממילא עזרת נשגמר להם כינוי, נשתו וכינה ואיבי. ורבי יויסי סובה לא יבינה וכינה ואיבי, מי נשמע כשן לצדי צוויתה, וכינה נחמר במפוני איש איש, אז בזן כנך מכאן הזין, ואיבי תקדב זין ואיבי איש אס אישתו, יובר קרם ברינגן על סמך הכינוי פום בזן. תונו רבונון, דאי בריק הפוסיק סוב דיפר ששתית זויס, תוירס, הכנויס וכולי, אשר תיסטה איש אותך אסישו. ועושי דעות משנה דמנט פריות, לאק איש איש לאישו ואישו לאיש, פעל לדינים, למה אל חסה ועוד אף נון דמקש? אומר רב שישס, כשם שאם הוסו מתום הדמן איזה בלינדו, לא יו יו משקה, תומס מנה קינוי וסטירה, כן אני שמש כזה, זה ואותו שרופם זונג די ראשונים, עד אף רגעת נון קינג סובה, או ממש כזה, כן אני, שדכסיב, ונעלה מעיני אישו, ונותי יסי מסביר, סביבריק של איקנשטיין, ונעלה מאישו, דוזה סיגיבה מתיינם, איז מעין איזי בריק צוזוגן, אז תומר זה בלינדר נשתו די פער שפן השקוי הסויטה. כך אי, אם אויסו סומה, לא אויסו שויסו, ועל מזמקי איש דם אישו צו דם איש. רבי אשר אומר, הקום צריך נשדינגן. רב שיש עשות מסביר מנמק שפוניש לאישו. רבי אשר קום מסביר מנמק שפונישו לאיש. אז בוס, כשם שחיגרס, בזיקן אשתנו פירפיס וגידמס הסיאוגיה קטירנט, לא יויסו שויסו. דכסי ועמיד הכוין אסו אישו לפני השם. זוג טייס וסיבריק שתית שם פרדם והעמידו לפני השם. נוסי שתית נוח המול, צממה את זה נחי גרץ וזיקן נשתין. ונכת ונוסן על כפאו שתית. ונשקין גידמס וזיות נשקינן צולג על כפאו דמינכו. עידו זוג טייס וסיני שתיבריק, או בדוס מוזמן דוח מחם ונוסן על כפאו. איז ביקלוס ישמקיים זין, איז קמן ונשמש כזין. כך הוא תום אדמן אם הוא יוכי גר או יגידם, לא יהיה משקה. ונזיבר תוסר אופם המוזרגטן. מה רבה רבה שאומר, נו חזר דפן המקש, כשם שאילמס, אשתום אלויסו שויסו, נכסי ואומר אישו אומין אומין, וייטוס, אני שתיבריק זוג תאיספס, נו מימו זוג מדיקבול השווה, ונה אשתום אקנדוך נשוג אומין אומין, כך הוא, אם אויו אילם, לוי אויו משקה, דיה לזך, אני לא מנה רויס פן המקש, ון אישו לאיש, אדרון הלו חרוסו, ואומרי בו מסיעת ידישמאיה, דרפין אפטר פריק, זוג דימישנה, כשם שהמים בו יתקינו איסו, די אישו, כך המים בו יתקין אוי סוי, ורידוס אוי סוי, הפנזן יגימורי. שנאמר, שטייט אוף די וסר, ובואו, ובואו. ונדגימורי דנזה אצד הלימודיס פוניקפיילוס פונובואו, עוד אופן המייבריקר ווב פונהובואו. נוחה הלוכה, כשם שאסור לבעל, אז איבי נורדם וסיזניסטר, או נוחה קינו יבוצי אוסר ופומן קוזמן זה טרינקנישט, כך אסור לבויל. אז תום אדמה נגישטרובם, עוד אותי יגט, זי אוסר צוחסנו מדר ווס מזכוי שדה דתר בויל גיוון, דר וסגוון הקינוי וסטירה מיתם. שנאמר, נתמאו ונתמאו. שתית השטיסטה איש התחס אישו ונתמאו דאי בריקרבוב, קומת אסר רכת אופן בויל. דיבר רבי עקיבא. אומר רבי ישוע, כך הוא יודוי רש זכר יבן הקצוב. אז נתמאו קומת אסר אופן בעל ונתמאו אופן בויל דאי בריקרבוב. רבי רבי אומר, דלימו לזרגה צנדושט. שני פרומים אמור מפר שניתמו וניתמו, איזה חוד קומצון עזבו אותו עושה לבעל, ואיך עוד עצבי איתו לבועל. איזרה שזאת אין רמס ניז, השתית אותן פיר מול, תבואות ניתמו אין די פרשה. נו, וכינה אסישתי והיא ניתמו, איזבו איסו אם ניתמו, דוס איז פדידרושס. או בווניסטרו והיא ניתמו, היא דוס, למה נשפרון זרד רושס, או דוס מגלן טוני פייריק, אז קומצון, אז תומס היא באמס ניתמו, הידי חוד ימי, אז היא ניתמו, גלית מנמדך עוד זיוור תוסון זה טרינק נישט.
is da ferde was ist steht as artiste isho tachas isho venitmo da ferde da as drabaki ve gimore as ikum tiraser eichet auf trume tomas aish es koiz im gad glon da ostem ich nei masachte ורא בייזך מועד אצל ידרושה, נורד אמן נורד יצווי, כדי צזרדין גם את רבי עקיבא. אז רבי עקיבא דרשן דרבל מתנבויל פוניטמו וניטמו, רבי זוקט וובן דרשן מנישט, נוסי שתי צווי מוניטמו, אין אפר בעל, אין אפר בויל, ונדרית, וסמד זה נגמור את דוסיס, תקי צווי רעשם בתרומי. ידים ישנה ממשיך, בוי ביום דורש רבי עקיבא, ועושה לס בוי ביום, דרינק טרש עם הסכת ברוך השתית רבון גמלי לגבי נוסי, אגן סמייסה, מותם פאטר גם פנדנסייס, מו גימחת רבלוזו בנזר ינוסי. רבון גמלי לדגיזו כל תמיד חוכם שאין תויכוי כברוי, זו נשתרן גן ביס המדרש. יקום רבלוזו בנזר יות גאף נטעלה תיר ורסי וילקנה אינקומן. שתי דורות נברוף סו תוי רבוי ביום, ונסיש גמיין כנאין סופק די הלוך, סופק די כהלוכה וסלוי פרשו בויס היום. זה עבוס השתית אינשאס שתי דורות נגמורה בוי ביום, מנטוס דם תוגס רבלוזו בנזר יגבי נוסי. וי קומטוס דה ריין זוקטרה שנראה בעיניי, אז איך לדרוש שניתמו וניתמו הוצאה סם אוף בעל ביטן בויל, עוד רבקי וגידר שם דבוי ביום? אז דרך אגב, ברינק מנוחה פה דרושס פסד גידר שם דבוי ביום, וסבלוז בנזר יגבור נוסי. דרוש את הדרוש איז, שתית בלשמוין השרוצים זה למטעם מנור זה אושטרבן, הוא כלי חרס, אשר היא פועיל מהם אל תויכוי, כל אשר בתויכוי איתמו. אז הכלל איזה זה, דרוש ארץ איזה אב אטומי. אז גייטר ריינן אוויר פון כלי חרס, גייטר אופה דארגד, הכלי חרס, ואותה ריש לטומה. ובוסי ליקטינם כלי חרס, האויכל, ואותה שייני. איסקולה שבתויכו רפן פונם אויכל, ואוסה ליקטינם כלי. איזר איז איתמו. אינו אימו תומה, שתהיין אשקולה שבתויכו היא תומה, נו, קולה שבתויכו היא היטבו. כמונו סדר שנטיר יגם גברון כנקודס, כאילו ששתהיית יתמי. לטעם האחרים, לימד על קיקור שאיני החפטון הקיקור ונאמר לה כלי חרס מי תאיב ופון חרס וסביבק דורטן ברית, אז דר קיקור וסגבור השני, דוכן כלי חרס הגבור הראשון ופון דם שרטס הזהב התומה, שמטעמס השלישי, אטום הסירירטון האנדרו איכל, בין תרומה, בין חול, ניטרי נשמחלק, ואוטוס השלישי. למה יסד הלוך הנישת הזה, חול כן נשבור כשלישי, אז השני ראו טוב חול ואוטוס נשתום, ונור בתרומה מתקוצ'ים, אומר הזה יותר בקי וגידרשנט. אומר רבי ישוע, מי יגל לאופו מעיניכו רבי יוחנן וזקס ונורזן שטרם? שאוי סויים רבי יוחנן וזקס גזוק, עושי דוי רחה ופניקום מדיקה דוי רס, לטהר קיקור שלישי אפילה בתרומה. שאין לו מיקרו מנתוי ראשו תומה, וסימבו ניפסוק עם זאת מנישת אז תרומה כבר השלישי, נומידר שלו ספן לכלבוכוי מאזים את זה נגימורי. ואת רבי יוחנן וזקס גזוק, תתקום מנקום מדיקה דוי רס, אין אופרק לכלבוכוי מאו, אזים את זה נגימורי. זוקת רבי ישוע ביגל לאופו מעיניכו, ולרבקי ותלמידכו, מי ולוי מיקרו מן התוירו שאותו מאפילה בחול על כל שכם התרומה, שנאמה כוי לאשר בתויכו איתמו. נוח הדרו שבוי ביו עם דור אשר בקיבים. שתיתן יתר הדלווים, קריג נשכינך לא ינרץ ישראל, עומד זיגם אך תמפרציק שתית יד הרי נפני שבות עם נפגם, אך תמפרציק שתית המזוהים קומן, ונכת הרום דשתו דף מזיגם. איזה ניפסוק עם דולי חור אסתירה, שתיתן מדוי סמדף מסטן מחוץ לעיר הרום דיאור עם פנדלווים, אספס קיידמו עם מזר זית ונכת דאנדר זיתן, 2000 באמו וגוימו. אוסיסטה מגיד זה צווי תזנתם הרום דשתות. ומיקרו האחר אומר, המדף מסטן מקיר עיר וחוצו 1000 אמו סוביב. איזה אפשר למר מגיד 1000 אמו, שכבר נאמר 2000 אמו, ואי אפשר למר 2000 אמו, שכבר נאמר 1000 אמו. אוקיי, צד. באמס, 1000 אמו דוס גיד מפדלווין, ודוס איז מיגרוש. ודוס מיגרוש, זוג טרשי לידיק, און איינזן דורטן, און איינפלנסן ביימר, און בויין שטיבר, סעשינקה כבר דשתות, אז דול לופת הרום. דוס השתהיתם מהדויסם מחוץ לעיר 2000 באמו, רטמם בכלל נשווין גמפה דלווין. ציפה אנדר הלוכה עם גנצן, אז ידע שטוד אף אמס נרום דם 2000 באמו, 2000 באמו תחום השאבס, המנש כאן הרויסגן, פוזן שטוד שאבס, צווי טויזן תאמו, בבוסטר בקי ואלטס, תחום מיניז מידוי רייס, דוס דם מקור עם פוסיק. אחרוי מאלטנה דגנצה ריסר אפי יציא חוץ לתחום הקולפונים ב-2000 באמו, איזנור עד הרבונון. רב לזר בנוי שרבי סגלילו, אימר, נים, בי דפסוק עם רטמם עם אור הלווין. ווס מן טויזן, ווס מן צווי טויזן, 1000 אמו מיגרוש, לידי קינג גנצן, ו-2000 אמו נוח טויזן, צוזמה מדי אנדרי טויזן, צווי טויזן, סוד דויסו קרומים, מוציגם טויזן לידי, ונוח טויזן, תרום דשתת, פרפלדר, מיד פרווינגורטנס. בואי ביום דור רעש רבי עקיבא. נוח הדרושה, שתית נמפוסק בשיר הסיים, עוז יושיר מוישי ובני ישראל, שעשיר עזויס להשם, ויאמרו לימויר, ווסיס לימו זוג מפאנדרי, שאין תמוד לימר לימו. על המושתית ניתר ועידה בר השם אל מוישה לימו למושל נשכין ארץ ומוישה
Und sie sagt dem Lehmer, du sogar sie befadiden, aber da passt das nicht. Und man hat dem Lehmer, Lehmer, melamed, als bei ihm es die Idn haben nicht gesagt die ganze Schiere. Nur Moishe hat gesagt, schon Israel oin in Schiere, ach, auf schel Moishe, al kol dobo ve dobo, ke koire nes ahalel, mit zeni gemore wo sie meint. וכך נאמר לימור, המלחם יאמר כקוירינס שמע ישול, ולא כקוירינס הלל, מת זה נגמורי. נוחד ראש דווה אלפה הצוויתן, תנה בוי ביום, וסרבלוז מעזר הגבור נוסי, דור ראש רבי ישע בן אורקנוס. לא יעובד אי יאיב נוחדה לאיסור עם זיין עשה קודש ברוך הוא, אלו מההווה פונליפ שפצום בוירה. שנאמר אי יאיב זוקט, הן, יקטלני, אפילו דרי בשתות מרארגנן, לא יאיחל, ולרווה יותר אופן צועם. אבל ועדיין הדובו שוקול, צי, מכן זוג הזה, מכן זוג הזה. ואז ישתית לוי, זדור מול מסמידר של לוי, כאילו שישתית מתאלף. היא נשאלה לי, זה לוי אני מצפה, או איני מצפה. נושא את אפילו את מרארגנן, וליך מצפה זה נצאים, אז היא מאהה ודיניכם. עוד עניין, תומר את מרארגנן, זה לוי אני מצפה. נושא את, אז אתם גידים תנו מיר עשה אינש, אז עליהם נשתה ארגנן, הוא ניש מאהה. כל זמן, הרארגת מנישת, וליך מצפה זה נצאים, אני חום מיר, אז את מרארגנן, אבל תומר את מרארגנן, אלי חשבצה פה זה נצויים לא יהיה למה בו. נוח עדיין שוקל פונדם פוסיק. תעמוד לא יאמר אז אי הוא יבזוק תעד אגווה. ביס חשתם לא יאוסיר תומוסי ממני. חכימו נשתווק להם את מי מספונם. מלמד שמאהבה אוסו. או אמר רבי יהושע. מי יגלה אופו מי נכו רבן יוחנן בזכאי. שאיסו דוירש כל יום איכו שלא יעבד אי הוא יבס עמוקו אם אלו מהירה. נורת מהיר יגעת פוני פרונו זה נשקום בנופן. שנמה איש תם ויושו. יראי אלוקים וסומרו. יראי אלוקים שתית נשתויב אלוקים. אבל יהושע תלמיד תלמידכו. אגון התלמיד פרבקי ובסגמן דיין תלמיד. לא מעט שמאהב ואוסו. ויזדו איזדה אף חוב זן.